חבר'ה, אין לי כוח לבוא בבנוי. חבר'ה, זה לא טוב, זה לא טוב חברים, זה לא טוב בכלל. טוב, אז מה נשמע חברים, כאן וייפן בסרטון חדש, והיום בסרטון המפה של הסימפסונס חזרה לפורטנייט, והייתי חייב להיכנס לכמה משחקים לראות אם זה באמת כמו פעם. אם בא לכם עוד תוכן כזה, אתם מוזמנים לתת פה בלייק ולשים סאב לערוץ. יהיה מצחיק חברים, ובלי יותר מדי דיבורים, יאללה בואו נתחיל. טוב, אז חבר'ה, המפה של הסימפסונס חזרה, אני לא מאמין. למי שלא יודע, העונה הזאת הייתה ממש טובה, ולי עדיין לא היה יוטיוב שם. היידה, המפעלים של הסימפסון, בואו נלחץ פה. חבר'ה, זה בול כמו העונה הקודמת, זה מטורף. ומה שקרה, שחזרו את המפה לאחד לאחד. מה זה הדג הזה? מה זה? זה הדבר הזה. וואלה חזק. מה זה? פטריק. הוא עצבני. הנה בן אדם. היי! קיל ראשון למשחק חברים. מה זה, מי יורה? היידה, הבית החמוד. זה לא נראה טוב. מקום חדש חברים. חבר'ה, יש פה בן אדם. הנה בן אדם. היידה חברים. שלחתי אותו הביתה לחשוב. מה זה? לא, חבר'ה, זה לא טוב. It was at this moment that he knew. He fucked up. לא, ג'ון וויק! אבל למה ג'ון וויק? למה? חינו! טוב חבר'ה, עדיין נשאר לי 2 חיים. הגענו למרכז העיר. מישהו יורש פה. והביתה. חבר'ה, כמה אנשים, זה לא יאומן. מה זה? אוקיי. קדימה עומר. הביתה, חינו. מה זה? זה ג'ון וויק! ויש לנו גם מסור. שלום. חבר'ה, נוחת פה מישהו, זה לא טוב. מה זה הספות האלה? אני אשכרה שבספה. איך אני קם? חבר'ה, אני לא יכול לקום. הנה. מה זה? עכשיו כאילו יודעים איפה אני? יש את הגביע הזה, אני צריך לקחת אותו. הנה זה הראש הזה, זה נותן לך כוח. וואו. מה זה אבל נותן? שכחתי. היידה. והנה הבוס. גם הוא מת. יש פה מישהו. לא, הוא רק לקח לי את הקיל. לא, אין לי כוח לפה בבנאי. חבר'ה, בוא בבנאי, זה לא טוב. חבר'ה? מה זה? היידה. אנחנו נתקדם לזון. מי זה שם? זה פסל. הוא דווקא נראה מאוד. זהו חברים, הריבוטים מסתיימים עוד מעט. זה אומר שאם הורגים אותי אני לא חוזר. מה בן אדם? לא, זה ג'ון וויק. הביתה ג'ון וויק. הביתה. מתפוצץ. וזהו חברים. משחק האמיתי התחיל. אז הוא בא אליי מה... חבר'ה, אין לי כוח לבוא בבניים. חבר'ה, זה לא טוב חברים, זה לא טוב בכלל. טוב חבר'ה, אנחנו במשחק השני, לאחר שבמשחק הקודם קצת, אתם יודעים, פעם בא לי ללחוץ פה. חבר'ה, זה המבורגר מגריסי חברים. אני מקווה שיהיה משחק יותר טוב הפעם. טוב חבר'ה, איפה כולם? בוא'נה, אני היחיד שנחתי פה, טוב חבר'ה, הזון בא, זה לא טוב. היידה לאנצ'פק. מה זה אנחנו זה גבוה מדי? וחזרנו למרכז העיר. זה הפסל שם, לא? הנה הפסל. והיידה. הנה האנשים. זה פחות טוב ממה שציפיתי. מה צחקתי אותו בסוף? טוב, הורידו לו את כל החיים ואני פשוט סיימתי את זה. הביתה גם לך. היידה. הבן אדם הזה מבושל. הוא מבושל. זה היה קצת קל. זה לא קל. חבר'ה, לא. שכחתי שאני עם בניות. הוא מסתתר בשיח. גם קל לפגוע ביותר כי אני עם הדבר הזה. אין לו יותר מדי מה לעשות, הזון בא. הייתי אותך. חינו! חבר'ה, 5 קילים זה סבבה לגמרי. ביי. לנו חינו! מה זה? זה פשוט זה, הספלשים. ושלום למקום החדש. פה זה הבית שלהם. הנה הבית. אם אני אותו אני יכול לנסוע חבר'ה, אני לא יכול להיכנס לאוטו הזה, למה? מה זה? תמות. יופי. הנה המבורגרים, למה אפשר לקחת אותם? הנה אפשר. זה יותר טוב ממדקיט. חבר'ה, הבן אדם פה. איפה המדרגות? אני יודע שאתה פה. שלום. הוא על הגג. איך ידעתי שהוא על הגג?
באמת אכילו, הגג אכילו? מה, ניקח את הצ'ק או שנוותר עליו? שיט. בוא לפה קיל. היידה. שיט, זה לא טוב, זה לא טוב. אני שוכח שאני עם בניות. שיט, תוריד לי את הדבר הזה. איפה הדבר הזה? טוב חבר'ה, הוא הוריד לי את הדבר הזה, זה לא טוב. זה לא נפל, אני יכול לקחת אותו. הנה הוא. היידה. לא, הרג אותו. למה מהצד אבל? למה מהצד? לא. אני חי. איפה אני? המזל הוא שחוזרים פה לחיים. לא, יש. לא, מאיפה באת? אחינו, איפה אתה? נו באמת. זהו, הזדמנות אחרונה. אני לא הולך לוותר לך. What the dog doing? יש! כמה השתלמה. לא! היידה, כן. אני 1 HP. חבר'ה. טוב, זה היה מטורף. טוב אז חברים, זה היה הסרטון. זאת בעצם הייתה התגובה שלי למפה של הסימפסון שחזרה. אם הגעתם עד לפה תרשמו סימפסון בתגובות. אם אתם רוצים עוד תוכן כזה, פורטנייט, רובלוקס ועוד משחקים בעתיד, אתם מוזמנים לשים פה לייק בסרטון ולשים סאב לערוץ. אני מעריך כל אחד ואחת מכם ששמים. וחברים, אנחנו נתראה כבר בסרטון הבא.